כמה מילות תודה להגיד. לבמאי והצלם הסרט איתמר אילן, ולחברנו קובי שצילם גם הוא. בבסיס ההדרכה של פיקוד העורף בת 16 ואחראי על התוכנית סגן אלוף ישי מלכה, לחיילים נגדים וקצינים שעובדים איתנו ומכשירים אותנו להיות חיילים בצבא הגנה ישראל. לרסנו בית הספר, הסערות והמורים, למנהלת בית הספר מירה בן זיו שהגעת להושיע ליפול את המשפחות עם הסבה, ואחינו החביבים לקרן קרב ולך עופרה דוגמן על תמיכה ועזרה וארדב לשיר כהן. תודה רבה.